נציב יום, רפואה שלמה במהרה למשה בן שרה זהרה, שזכות זיכוי הרבים תעמוד לו ולא יזדקק לשום ניתוחים, החלמה מהירה ויזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. החומר שאני הולך להעביר כעת קצת כבד, תשתדלו לקלוט אותו, אבל מי שיקלוט אותו ויקיים אותו, אשרה ואשרה חלקו לחיי העולם הבא, הוא יגיע למדרגת עם ישראל בקבלת התורה. ויקרא באוזני העם ויאמרו, כל אשר דיבר אדוני נעשה ונשמע. הסוד של דבר תורה הוא יראה. הסוד של דבר תורה הוא יראה. זאת אומרת, דבר תורה שאנחנו שומעים, זה יראה. מה זה אומר? נבין בציור. חכמים זכרונם וברכה אומרים, תבוננהו, קבינה הנותנת טעם באדם. הקדוש ברוך הוא נטע בנו את הבינה, והבינה נותנת לנו טעם. אני לא מבין, אדם אומר, אני לא מבין. זה לא מסתדר לי. קשה לאדם לקיים דבר אם הוא לא מבין. יש אחד לדוגמה, רוצה ללמוד תורה ולהתקדם ולעלות, אבל הוא מחליט שהוא צריך לעזור להורים שלו, ביום חמישי ללכת הביתה לעזור להורים שלו. אדם צריך לעלות בתורה ויראת שמיים, פירושו של דבר, אם זה לא אונס, אז לא חייבים בכיבוד אביהם במקום שלומדים תורה. תלמוד תורה כנגד כולם, בשעה שלומד תורה, פטור מכיבוד אביהם. אם זה אונס, זה משהו אחר, אז תשאר שם. אם זה לא אונס, אין ברירה, צריך להתקדם, ללמוד תורה ולעלות במעלות התורה. אבל יש אנשים שאין להם בינה. גם את הטעם הם לא מבינים. גם כשאומרים להם את הטעם הם לא מבינים. זה בעיה. אבל בינה נועדה לתן טעם. הסוד של דבר תורה זה שחודרים אל תוך תוכיות של הדברים הנשמעים והנאמרים. והיה בליבי כאש בוערת. ברגע שאתה שומע שהתורה דורשת, מצווה, פוקדת, זה צריך להיכנס אצלך לא בגדר ידיעה, אלא בגדר אש בוערת, שאתה כבר רוצה לקיים, כבר, זה נכנס, זה ברור, זה מלהט אותך, דבר תורה. הלא כל דברי כאש. כדי להבין זאת, נראה דוגמה אפילו מהגשמיות. מצינו דברים שלא נכנסים בגדר הבנה וידיעה, אלא שהמציאות שלהם הוא יראה אימה ופחד. מודיעים לאדם אודות קרוב משפחה, בוא נגיד על אבא ואמא, שאבא ואמא שלו היה תאונה עכשיו, ברגע שהוא שומע את זה, זה לא ידיעה. זה אימה, יראה ופחד. זה לא נכנס לו בגדר ידיעה. אם היו אומרים לו עכשיו שהייתה תאונה בכבישי יהודה ושומרון, וקרה מקרה ששני חיילים, רחמנא ליצלן, נהרגו כמו שהיה אתמול,
אז הוא שמע ידיעה, יכול להיות שכואב לו קצת, יכול להיות שהוא אומר, אוי ואבוי, מסכן עם ההורים, ומתחיל לחמול ברחם, יכול להיות. אבל זה ידיעה. אבל כשהוא שומע שההורים שלו היו בתאונה, זה לא ידיעה. זה כבר אימה יראה בפחד. כל זה, המושג, זה הוא לא שומע את זה בגדר ידיעה. בגדר יראה. כל מילה זה עוד יראה. אז זאת אומרת, אין פה שם של חוכמה, אין פה שם של הבנה, אין פה שם של ידיעה, רק אימה ופחד מכל מילה ומילה. נו, אז מה קרה? נו, מה, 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 מה? זהו, נכנס הכל יראה. אין פה הבנה. ככה על דרך החוכמה. כשהיא נכנסת בדרגה של יראה, יש חוכמה, אם יש יראה, יש חוכמה שמביאה את היראה, יש חוכמה שהיא נשארת בגדר חוכמה ולא מביאה את היראה. באוניברסיטה לומדים כאילו חוכמה, זה לא מביא יראה, גם אם תלמד שם תלמוד, זה לא מביא שום יראה. סטודנט שנכנס לשיעורי תלמוד, יצא, יקבל תעודה, הוא יישאר אותו סטודנט עם אותם מידות, הכל, היא לא תשנה אותו התורה, שום דבר. שם זה בגדר חוכמה, אף אחד לא מתכוון למשהו אחר. אף אחד לא מעביר שיעורי תלמוד בשביל יראה. שם לומדים בשביל ללמוד חוכמה. התורה לא ניתנה לנו בשביל שיהיה לנו חוכמה. שנהיה חכמים באיזה דברים, מקצועות מיוחדים או בכל מקצועות הטבע והרוחניות. לא, התורה לא ניתנה כחוכמה. על דרך החוכמה זה שהיא נכנסת בדרגה של יראה, אז יש לה תמונה אחרת לגמרי. ונאבד ממנה כל זכר מחוכמה, ויש פה רק אימה ופחד. ודאי שבלי חוכמה לא ישיגו יראה. צריך לשמוע קודם כל מה החוכמה אמרה, ומזה נכנסים ליראה. וכשאדם יש לו יראת שמיים, אז כל דבר חוכמה של התורה, אצלו זה בגדר יראה. זאת אומרת, זה אי אפשר לברוח עכשיו ממה שהוא שמע. זה חייבים לעשות, זה חייבים לקיים, זה חייבים בהתלהטות, חייבים לעשות, זה פשוט, זה לא צריך לשכנע, לא צריך כלום. החוכמה נכנסת בגדר יראה. אבל בלי ידיעות והבנות, לא טיפול אימה ופחד. אבל אחר השגת החוכמה, כשהיא באה כבר לעולם היראה, שאדם כבר ירא מהידיעה שהוא שמע בתורה, מה היא אומרת? אין פה כבר יותר חוכמה, יש פה רק יראה. ועכשיו תשמעו סוד גדול. הכלל הוא שיותר מסוד של קרוב ורחוק אין. קרוב או רחוק? מה אתה? מי אתה? אתה קרוב או אתה רחוק? סוד של קרוב זה שרואים שיש בו יראה. זה קרוב. זה קרוב לשם. קרוב השם לכל קוראיו, לכל שקראו באמת. זה קרוב נקרא. מי שיש לו יראה, רואים עליו ישר יראה. ברגע שהוא שמע דבר תורה, זה נחקק בליבו, וזה כאש בעצמותיו. המלאך ממתתת, אנחנו מבינים בוודאי, כשהוא שומע את דבר השם, לא שייך לומר שהוא צריך להבין אותו, כמו שאמרנו, תבוננהו, בשביל שיהיה לנו טעם, שנבין למה אנחנו עושים. הוא לא צריך את התבוננהו, הוא לא צריך להבין את הטעם. הוא שמע את דבר השם, אין שם חוכמה, רק יראה. רק יראה, מה זה חוכמה? זה כאילו הוא שמע את דבר השם, זה כאילו הוא שמע איזה דבר של חוכמה, ואז הוא מתרצה לעשות? מסכים לעשות, מעוניין לעשות, אין דבר כזה.
אלא כמו שכתוב בפסוק, מבוהלים ודחופים בדבר המלך. דבר השם חודר אל תוך תוכיותו של המלאך. ויותר מעניין של אדון ועבד, אין שם כלל. כמו שעבד לא שואל שאלות האדון, למה אני צריך לעשות, מה פתאום אני, למה דווקא עכשיו, תן לי רגע לנוח, אין דברים כאלה, יש אדון, יש עבד, זהו. מהות של עבד זה לציית לקולו של האדון, עם הבנה, בלי הבנה. מה שייך שם העניין של חוכמה והבנה? אין אצל המלאכים דבר כזה, רק אימה ופחד. לכן כתוב שהם עומדים לפני השם באימה, ביראה, ברטט ובזיע. אין משהו אחר. אין משהו אחר. למה? בגלל שהם פחדנים? לא. זה נכנס אליהם, לעצמיותם, לתוך תוכיותם. בגדר יראה, אין דבר כזה בתור חוכמה, שמעו איזה דבר. עכשיו נשמע את הסוד הגדול של עם ישראל. אמר רבי אלעזר, בשעה שהקדימו ישראל, נעשה לנשמע. יצתה בת קול ואמרה להן, מי גילה לבני רז זה? מי גילה לבני את הסוד הזה? שמלאכי השרת משתמשים בו. ככתוב, ברכו אדוני מלאכיו, גיבורי כוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. כתוב בהתחלת הפסוק, עושה דברו, ואחר כך לשמוע בכל דברו. מה עושים קודם? קודם שומעים, אחר כך עושים. במלאכים מה כתוב? עושה דברו, ואחר כך לשמוע. זה סוד של עם ישראל שאמרו, נעשה ונשמע. איך תעשה? עוד לא שמעת. אז תשמע, תבין, אחר כך תעשה. לא. אמרו, נעשה ונשמע. זה סוד של מלאכי השרת. מי גילה להם רז זה? אמר רבי חמא, ברבי חנינה, כתפוח בעצי היער. עם ישראל נמשלו לתפוח. מה תפוח? פריו קודם לעליו. אף ישראל הקדימו נעשה לנשמע. גמרא בשבת פייחת. נפלא מאוד. דרך הגידול בכל העצים שמהעלין מתגדל הפרי. איך פריו קודם לעליו? התפוח היחידי שמקדים הפרי לעלין. איך נעשה? איך אומרים נעשה ואחר כך נשמע? זה להקדים את הפרי לפני העלין. וזה באמת סוד גדול, סוד גדול. זה הסוד של כלל ישראל. המצב שלהם שהם דילגו על הכל. מה שבדרך כלל אנשים שומעים, מעקלים, מבינים, מתרצים ואחר כך עושים. הם דילגו על הכל. וכמו במלאכים שלא שייך בהם כל עניין של חוכמה להבין, רק אם הם מבינים הם עושים, לא. מצב הקרבה שלהם, הם כל כך קרובים לשם, מצב הקרבה שלהם הוא של אימה ופחד. אין פה חוכמה בכלל, יש פה אימה ופחד. מבוהלים ודחופים בדבר המלך. עושה דברו, ואחר כך לשמוע בכל דברו. קודם כל עושים. תמסור את זה, לוקח, טס, ישר, הכל. שניות, הכל מתוקתק.
ככה היה מצב של עם ישראל בקבלת התורה, נעשה קודם לנשמע, דילגו על הכל. הגידול שלהם, של עם ישראל, היה שהפרי קודם לעליו, ובוודאי שלא חסר שם כלום. התכלית זה הפרי. בסוף צריך את הפרי, למה יש עץ? של שיביא פירות. ואם הגעת לפרי ישר בהתחלה, מצוין, זה התכלית. זה התכלית. זה סודה של התורה. מה זה תורה? איפה מתחילה התורה? התחלה של התורה זה תכף ומיד יראה. מעמד הר סיני. איך ניתנה התורה? קולות וברקים, עשן, אש מתלקחת, אימה, יראה, רטט, זיע. ככה ניתנה התורה. זה התורה. מבוהלים ודחופים בדבר המלך. זה המציאות ועצמותה של התורה. עכשיו מבואר מה ששואלים. איך נכנס לא תגנוב, לא תרצח בכלל התורה? הרי זה העניין של שכל. לא תגנוב. אם אתה תגנוב, הוא יגנוב, אתה תגנוב, הוא יגנוב, בסוף יהיה גם לא תרצח, הוא ירצח, והוא ירצח, וזה יגן על הרכוש, וזה יגן על הרכוש. הדברים פשוטים, לא צריך בשביל זה תורה, צריך בשביל זה עשרת הדיברות להגיד דבר כזה, כאילו, אם כבר יש מעמד כזה גדול, אז תגיד, נגיד, גדילים תעשה לך, על ארבע כנפות כסותיך, אף אחד לא מבין למה זה, למה צריך את זה, שעטנז תגיד, דברים שהם חוקים, שאף אחד לא יכול להבין, מה מסתתר מאחורים, תגיד דברים גבוהים, מה אתה אומר? במעמד הר סיני, שכל העולם מבין, שלא תגנוב ולא תרצה, זה עניין, שאנשים יוכלו לחיות ביחד, בשביל זה התורה מבזבזת דיברות, מעשרת הדיברות, למה היא צריכה להגיד את זה? לפי דברנו נמצא ששכליות לא נמצא בתורה בכלל. זה לא מחמת השכל, שהשכל מחייב, או דברים כאלה. לא, לא, לא. הלא תרצח והלא תגנוב פה, זה לא עניינים של שכל. לא תגנוב בתורה, זה האש שלא תגנוב. סתם ככה בשביל שנשמע ונבין. זה כמו שאחד קורא בתורה ואומר לא תגנוב. זה כאילו לא טוב, לא נכון, אסור, לא תגנוב. אבל יש. לא תגנוב! אין. יראה. מה זה לא תגנוב? זה האש שלא תגנוב. פעם סיפרו, אמרתי לכם לגדול, שמישהו גנב אומר לא יכול להיות. אמרו למה הוא אומר כתוב בתורה לא תגנוב? איך יכול להיות שהוא גנב? תורה זה מציאות כזאת שהיא שוללת, שוללת, שוללת האפשרות של תגנוב. שוללת. זה יראה. כשהתורה אומרת לא תגנוב, זה על כל זה, זה לא לחדור לאיזה מקום, ככה וככה וככה, בחשאי ובלילה, וזה לא תגנוב, אפילו הקל ביותר, והכי הכי, שאפילו לא שווה כלום, כאילו. לא תגנוב. לא תגנוב נפשות, לא תגנוב דעת הבריות, לא תגנוב חפצים, לא תגנוב, לא תגנוב, זה, יש לזה הרבה, הרבה. וכל זה לא תגנוב. לא תגנוב, זה אש, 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 אש. האימה והפחד והרטט והזיע. לא תגנוב של תורה, תכף בהתחלה שלו זה יראה. זאת אומרת, איך אדם צריך לפחד מכל מצב של גניבה. יש הרבה גנבים. לא גונבים חפצים. לא, זה הם לא, זה חינכו אותם לא לגנוב חפצים. אבל הם גונבים דעת הבריות.
זהו. גנב, אבא של הגנבים. יש על זה שיעורים שלמים. כמו שהמצווה של גדילים תעשה לך, כולה יראה ולא חוכמה. איזה חוכמה יש פה? איזה חוכמה יש פה? השם מצווה, תעשה גדילים על ארבע כנפות כסותיך. איזה חוכמה יש פה? מה זה יראה? השם אמר, ואתה צריך לעשות. אתה צריך לירום את השם שהוא מבקש משהו, ואתה צריך מיד לעשות. מבוהלים ודחופים לעשות, כדבר המלך. גם הלא תגנוב של תורה, כולו יראה ולא חוכמה כלל. לא עניין שכלי, עניין של יראה. אמנם יש אופן, שלצערנו הרב זה אצל רוב האנשים, שיכול להתהוות אצל האדם מכל התורה עניינים של חוכמה ושכל. אומרים לך, זה למדן, זה מלומד, זה... יש בר אוריין ויש דחיל חטאין. יש אחד בר אוריין, בן תורה, לומד תורה והכל. בר אוריין, תשאל אותו בתורה, הכל הוא יודע. יש דחיל חטאין, ירא שמיים, ירא חטא. מה יותר גדול? דחיל חטאין. אבל יש כאלה למדנים. הם בכל מקום שתשאל אותם, הכל הם יודעים. למדנים גם אוהבים ללמוד, לא יכולים ללמוד, רק ללמוד, לא מעניין אותם שום דבר בעולם. יש אופן שיכול להתהוות אצל האדם מכל התורה, עניינים של חוכמה ושכל. אבל זה נקרא מצב של ביטול תורה כליל. אמרתי, החכמה, והיא רחוקה ממני. וואו, איזה פירוש עכשיו על הפסוק הזה. אמרתי, החכמה, אם אתה אומר רק להחכים מן התורה, אז היא רחוקה ממני בכלל. זה לא תורה, זה כאילו אתה לומד באוניברסיטה, חוכמה. היא רחוקה ממני, ואתה רחוק מהשם.